שלום לכם. איך ישפיע הרצון של הצד החרדי בממשלה ובקואליציה לחזק את בית הדין הרבני על פני האזרחים והאזרחיות בעיקר? הזמנו לכאן היום במיוחד לעניין הזה את העורכת דין ענת טהרון אשכנזי. שלום. את מנהלת המרכז לערכים ולמוסדות דמוקרטיים במכון הישראלי לדמוקרטיה. קודם כל, מה המניע של גפני כשהוא מציע הצעה כזאת? אז קודם כל זאת לא הפעם הראשונה שהוא מציע הצעה שנותנת... מהערכתך האובייקטיבית? האמונה שהדין הדתי צריך להיות הדין המכריע יותר ויותר בקרב סכסוכים בין אזרחים ואזרחיות במדינת ישראל. כלומר, יש דין אזרחי ו... בבתי המשפט, ומי שצריך בעיניו להכריע יותר בסכסוכים הוא הדין הדתי. כלומר, זה לו... משהו מוצהר. ואגב... יש לו גם... לה... כן. לא רק בתי הדין הרבניים. זהו, מחזקים גם את בתי הדין של דתות אחרות. נכון. זאת אומרת, הכוונה... איך זה משרת את המטרות שלו? אז יכול להיות שהוא מעריך שזה יהיה יותר קל, כי יהיו זה. לו עוד פרטנרים בעצם, לחקיקה הזאת שהולכת להכין... כל השמונים... להחיל... אה... בוודאי איזושהי ברית שכזאת. בטואליציה. נכון, ברית שכזאת. מדובר על הרחבה משמעותית. ונגיד, נסביר מה מדובר. זאת אומרת, בעצם הכוונה היא... להרחיב את סמכויות בתי הדין הדתיים בכל ברוריות שקשורות לדין האזרחי. מה זה אומר דין אזרחי? זה בעצם כל סכסוך שהוא לא פלילי או מינהלי. תני דוגמאות למי שעוד לא הבין איזה צר... צרורה הזאת. אכן כך, כי זה רלוונטי לכולנו. למשל, בכל סכסוך שקשור לעולם העבודה. לא שילמו לי את השכר המינימום שהיו אמורים לשלם. אני כעובדת חתומה על הסכם בוררות. בבית הדין הדתי, אני חייבת ללכת לבית הדין הדתי כדי להתדיין ולקבל את כספי. אני לא יכולה בעצם לפנות לבית משפט אזרחי, בית המשפט שאמור להיות של כולם. ולהערכתך, העובדת תמצא את עצמה במצב נחות לעומת העובד? בוודאי, כי מלכתחילה, וכפי שציינת בפתיח, שלגבי אזרחיות זה במיוחד ייגע, מכיוון שמלכתחילה נשים הן העובדות, בשכר יותר נמוך, הן נמצאות במערכות שלמעשה אין להן אה, כוח מיקוח. ניקח למשל את הסייעות בגני ילדים חרדים, mm -hmm. אגודת ישראל ורשתות נוספות. היכולת של עובדת, סייעת או גננת, להגיד, זה סעיף שאני לא מוכנה, אני לא מוכנה ללכת לבוררות בבית הדין הרבני. אותו דבר לגבי סייעת שעובדת, סייעת מוסלמית. שלא מוכנה ללכת לבית הדין השרעי לבוררות, היכולת מיקוח היא מאוד מאוד נמוכה אם לא קיימת בכלל ולכן ייפגעו במיוחד נשים ואת כאלה. ואת לא סתם לקחת את הדוגמה הזאת, כי נכון. אני חושבת שהצגת כאלה. נכון. הצגתי... סייעות יצגתי... את... בגני ילדים חרדיים. נכון. הצגתי בעבר, בכובעי הקודם, כמנכ"לית איתך מעקי, הצגתי נשים שלמעשה הן היו חתומות על חוזה, שהוא כמו מבחן בדיני עבודה בשנה שלישית ב בלימודי משפטים. פשוט אפשר לראות הפרה אחרי הפרה. אין חוק שכר מינימום, אין שעות נוספות. את מוותרת בעצם על כל הזכויות. ונשים כאלו, עד שהן עוזרות את האומץ להגיב, בעצם להתנגד למעסיק... זאת אומרת שהן בכלל לא מבינות בדיוק מה מאוד עם סמלי אה, השלטון בבתי משפט, ו... כל זה לא בדיוק, זר להן. בדיוק כך. קודם כל, כמעט כל עובדת... לא מדמיינת את עצמה מגישה אה, עובדת ועובד כאחד. לא מדמיינת את עצמה מגישה, תביעה נגד המעסיק, בייחוד מעסיק שנים רבות. אזכיר שבבתי הדין הרבניים אין נשים. נכון. אז פה אנחנו נכנסים בעצם לסוגיה של למה כל כך מפלה. אז דיברנו על הסיפור של בעצם אז אין אצל הסכמה. אצל הערבים, בבתי הדין שלהם, אבל אצל היהודים. נכון, נכון. אז קודם כל, אז אין באמת הסכמה. אמרנו שזה בעובדות מוחלשות שאין באמת הסכמה. זה בעצם מוסד שהוא באופן אה, עקרוני מוסד מפלה, אבל יש פה עוד רובד נוסף, מעבר לכל, יש פה התפוררות של שלטון החוק. תגיד לי איזה דת אתה, ואני אגיד לך מה הדין שחל עליך. כלומר, אתה לא יכול לדעת... אין שוויון. אין, אין, יכול להיות, אין, לגמרי, אין שלטון חוק אחיד לכולם. אין שוויון, כי אם במקרה, בדין מסוים, הדין הדתי היהודי מיטיב או מרע, אז עדיף ללכת לבית הדין השרעיים. זאת אומרת, זה ממש משחק של בוא נראה לאיזה דין אני מוכ... יכולה דיב... להתחבר. דיברנו יותר, זה... מה הדוגמאות שנתתם יותר במישור הכספי. אבל עכשיו, בתי דין למשפחה למשל. כן, אז בתי דין למשפחה, <קורה> שם יש עוד ניסיון להרחיב. בעצם, משרד המשפטים פרסם תזכיר חוק, זה עדיין לא התקדם לחקיקה של ממש. ששם רוצים בעצם לכרוך את נושא המזונות לילדים, שעד היום זה בסמכות בלעדית של בתי המשפט לענייני משפחה, בדיוק מהמקום כדי לייצר שלטון אחיד, עיקרון שלטוני משפטי אחיד לכולם. עכשיו רוצים לכרוך את נושא מזונות הילדים גם לבתי הדין הרבניים, בהקשר הזה זה רק בתי הדין הרבניים היהודים, ורוצים בעצם לייצר מצב שאם בעבר הניסיון היה לא לכרוך את הנושא של הילדים לטובת הילד עם הסכסוך שעלול להיות בין ההורים, עכשיו הסיפור הזה הופך להיות גם חלק מהדיון של, של נישואים וגירושים, וכמובן בראש ובראשונה זה לא לטובת הילד, ואחרי זה שוב פרימה של שלטון החוק. זה עוד מקום שיוצר כאוס. למי יש מרוץ הסמכויות? שגם ככה החדירה של דת לחיים היומיומיים ה... בישראל היא חריגה לעומת חלק גדול ממדינות העולם, ודומה למדינות שאנחנו לא רוצים להיות דומים להן. חד משמעית. אני רוצה לומר שבשנת 91' ישראל אשררה... את המנה לביאור אפליה כנגד נשים, והייתה צריכה להוסיף הסתייגות שבהקשר של נישואים וגירושים היא בעצם לא יכולה לשמור על השוויון, בגלל שבישראל הנושאים האלו נידונים בבתי הדין הדתיים. כלומר, מראש אנחנו, ברור ששמנו את עצמנו לא בשורה אחת עם המדינות הדמוקרטיות, ועכשיו אם מרחיבים את זה, עלול ללכת עוד יותר. אחורה, בוודאי. Yes. זה יכול להיות כרוך באיזה שהן סנקציות מצד העולם, או... תראה, זה, זה, זה לא... תדמית. זה רק תדמית. זה, זה לא ממש סנקציות, אבל זה בהחלט, אה, זה עובד בצורה של שיימינג. ישראל, אגב, ממש בשבועות הקרובים, אמורה להגיש דוח של ההתקדמות, של מימוש אה, העקרונות של האמנה לביאור האפליה כנגד נשים. לא בטוח שזה ייצור תמונה חיובית במיוחד, כמובן לצד עוד נושאים שכרגע אה, לא מיטיבים עם התמונה של זכויות נשים. אה, ובשורה לא התחתונה יש לא בשורה... פה אה... עוד פעם התנגשות ראש בראש עם בג"ץ, שפסק בעבר נכון. שלבתי דין רבניים, אה, דתיים באופן כללי, אין סמכות לדון בסכסוכים אזרחיים. נכון. זה בעצם, בג"ץ פסק אה, בעבר שבעצם אין חוק מסמיך. הבעיה יכולה להיפתר כי הנה יש פה חוק מסמיך. השאלה היא מהותית, איך בג"ץ יוכל להתמודד עם זה שזה אה, עלול לייצר אפליה, בוודאי יכול להיות, אה, יכולה להיות התנגשות. יש רק שתי מילים אה, להגיד עכשיו. נו יופי. מסכימה רק לך. רק זה עוד היה חסר לנו. עורכת דין טהרון אשכנזי, תודה שהבהרת לנו את החומרה שבדברים. לפני סיום נזכיר לכם להוריד את האפליקציה שלנו דמוקרסי. תודה לכם, תודה מיוחדת לשותפים והשותפות של דמוקרטי.וי, הערוץ הזה הרי קיים רק בזכותכם ובזכותכם להתראות.